לאחרונה נחשפו 48 קילומטר של החומה הסינית שהיו שקועים מתחת למים במאגר מים מלאכותי בפרובינציית הבאי. השנה, בעקבות הבצורת וצריכת מים מוגברת במורד הנהר, ירדו פני המים במאגר פנג'יאקוו בחמישה מטרים, וכך נחשף פלא עתיק זה. חלק זה של החומה נבנה לפני כ-500 שנה בתקופת שושלת מינג. זה היה מעבר חשוב ואסטרטגי בין המישורים המרכזיים לבין שינג'יאנג שבצפון סין והגבול. חלק זה של החומה שקל הראשונה מתחת לפני המים כשהמאגר נבנה ב-1975. אך זו לא הפעם הראשונה שהחומה עולה מעל לפני המים. בתקופות בצורת החומה נגלית ומושכת מבקרים שמציצים על סין של תקופת שושלת מינג. אולם בעקבות גשמים כבדים בסתיו האחרון, החומה הייתה שוב שקועה במים מאז אוקטובר 2010.